אומרת הגמרא, מרדכי מן התורה מניין? מה המקור למרדכי מן התורה? אומרת הגמרא, ממה שנאמר מורדרור. מורדרור, ומתרגמינה, התרגום כותב, מה זה מורדור או דרור? מרה דחיה. ולא מובן. מה הקשר של, בגלל שזה רמוז, מורדרור, והתרגום מתרגם, מרה דחיה, אז זה רומז לך, מרה דחיה, מורדכי. נו, אז זה מורדכי מן התורה? זה מה שהגמרא רוצה לומר? זה מה שחכמינו רוצים לומר? הנה רמז למרדכי מן התורה? יש הרבה פסוקים שאולי יכולים לרמוז על מורדכי. למה דווקא כאן? וזה עוד מהתרגום, מרה דחיה. אלא יש כאן רמז נפלא למרדכי הצדיק, המור דרור. המור דרור, אומר הרמב״ם, שזה סוג של דם אשר נמצא בצוואר חיה, שאותה חיה נמצאת בארצות הודו, שכאשר היא מתחככת בצווארה, זב דמה על אותם הסבים, כשזה מתייבש, נהיה ריח ניחוח משקר, ממש ריח מדהים לדם הזה של החיה. וזה המור דרור. ולמה זה נקרא דרור? כי כאשר החיה מתהלכת חופשי בינות הגינה והשיחים, אז יש ריח. כשהיא כלואה, אין ריח. ולכן המור דרור הזה נמצא בצוואר החיה. זהו המור דרור שנמצא גם כן בשמן המשחה. שואל עליו, על הרמב״ם, הרב"ד, הוא אומר, איך יכול להיות שישימו דם של חיה בתוך שמן המשחה, חיה טמאה? איך זה יכול להיות דבר כזה? הרי חיה טמאה. ולכן הרב"ד אומר שהמור דרור בכלל זה לא דם החיה, אלא מה זה המור דרור? זה סוג של עשב שגדל פרא, לא מגדלים אותו, אלא זה גדל פרא. לכן זה כמו מור דרור, גדל בחופשיות, לא גדל בצורה מסודרת. הכסף משנה מתרץ את הרמב״ם. הכסף משנה אומר שאכן המור דרור זה הדם, אבל איך יכול להיות שישימו דם של חיה טמאה? אומר, כיוון שהדם הזה התייבש על העלים, והתאבש והתאפש, אז זה כמו אפר. זה כמו אפר, זה כבר לא דם, זה כבר כמו אפר, ולכן אין בזה שום בעיה לשים את זה בשמן המשחה. אבל אני בכל זאת שואל שאלה. נכון שזה דבר שכבר התאפש, ואין שום בעיה לשים את זה בשמן המשחה. אבל למה לשים דבר שמקורו היה בדם חיה טמאה? מה הסיבה לשים לכהן גדול, או למלך בשמן המשחה שמושכים אותו, בכלי המקדש, דבר של דם של חיה שבעבר זה היה דם. אמנם עכשיו זה התאפש, אבל בעבר זה היה דם. מה הסיבה לכך? ובכן, התשובה היא נפלאה. דם זה מסירות נפש. כי הדם הוא הנפש. אתה רוצה להיות מלך, אתה רוצה להיות מנהיג, אתה רוצה להיות כהן גדול. מה עליך להיות? כי הדם הוא הנפש. למסור נפש. איפה ראינו את זאת? מרדכי יהודי. איש יהודי היה בשושן הבירה. שהוא לא עשה חשבון לחייו, יכל היה להציל את עצמו. היה אומר לאסתר, סדרי לי כרטיס מעבר, אני יוצא מהמדינות של אחשוורוש, עד בבית המלך, או אני אקבל צו הגנה. אני וילדיי ומשפחתי וכל אשר לי, היה מסדר פרוטקציה. אסתר, היא המלכה. למה הוא צריך לשבור את הראשות? כל עם ישראל, מה לעשות? לך כנס כל היהודים וצומו עליי. הוא מסכן את אסתר. הוא אומר לאסתר, תיכנסי למלך ותבקשי מהמלך. אומרת לו אסתר, אבל לא נקראתי. ואם אני אבוא למלך, המלך עוד יהרוג אותי. אם הוא לא ישיל את שרבית הזהב, הוא יהרוג אותי. אומר לה, אין מה לעשות. אם לעת כזאת הגעת למלכות, זו המטרה. אז הוא מסכן את אסתר, מסכן את חייו. למה? סדר לעצמך איזה צו הגנה, שמירה עליך ועל משפחתך, ושלום, אתה לא אמור לדאוג לכל העולם. לא, זה מרדכי, זה מנהיג, זה כהן, זה מלך. הוא לא חושב על עצמו. אסתר לא חשבה על עצמה. כאשר עבדתי, עבדתי, אמרה, לא מעניין אותי. אני מוסר את נפשי על כלל ישראל, כי הדם הוא הנפש. זהו, מרדכי מן התורה מניין. המסירות נפש של מנהיג למען כלל ישראל, מור דרור, הוא מתרגמין על מרה דחיה. זה לא רק רמז מרה דחיה מרדכי, אלא מה מור דרור משקף, כי הדם הוא הנפש, מסירות נפש.